תהיה מיוחדת. יאללה, שרק נרגיש לו טוב! דוקטור וקסטר מומחית ברפואת ילדים ומאוחדת. יש לנו כל כך הרבה זנים חדשים. התחלנו היום במאוחדת לחסן נגד שפעת. מאוחדת במבצע מרגש והומניטרי מדהים. אף אישה לא צריכה לוותר על החלום להיות אימא מסיבות כלכליות. בעצם הקמנו את הנושא של טיפול עם מותאם טראומה. היא קופת בוטיק, היא קופה אישית. צריכים לשאוף להגיע לחיים נורמליים ככל האפשר. במאוחדת יש כעת למעלה מ-40 אשפזי בית. זה באמת לשטח את העקומה, לא להגיע למצב שיש לנו פיק מאוד משמעותי.